נכנסים. רואה כבר את אסברי בצד השני, זהו פלמר. לאסברי, נסתובב טוב, ושתי נקודות. עם פלמר, זהו סמית. חופר גם הוא, בזריקה הזאת שנכנסת. אוקיי, okay, אוקיי. אם אתה מנסה לזרוק בכדורים של מולטן או כדורים של היורוליג, הכדור של מולטן, לא יודע, נראה לי טיפה מה היה יותר קטן. מה אתה אומר? איזה יופי. זה שבע. שקל, מיליון שקל, כי צריך סגל יותר רחב, הטיסות, כל השינוע של הקבוצה שמשחקת באירופה עולה הרבה יותר כסף. אני חושב, הנה, זה הסואן עם סל בעבירה, יפה מאוד. נותן את הכדור לחנוכי, מכניס פנימה. הנה ראה עכשיו את סמית, נותן טוב, יאנגר זורק. איזה יופי של מהלך לראשון לציון. פחות אולי חי על השלשות כמו ראשון. ראשון זה קבוצה שהצטה בארבע. הנה טוני יאנגר. הנה השלושה הראשונה, רק אנחנו גורם. יאללה, יפה, יש שלושה, אולי אתה נתנס. לא נכנס קאר מייקל. עדיין יתרון שלוש, ובצד השני, סופר אדריאן וזה נכנס, טוב מאוד. ניסים, שש שניות עד שעון הזריקות. ניסים, עם קרמייקל, זורק אפיק ניסים, צולף אפיק ניסים! מילים את השעון. לא עושים עבירה, הנה אפיק ניסים, מוציא כדור החוצה, אלישי קדיר. דווקא על קדיר היו צריכים לעשות פאול. יואו! עמית שמחון! מיסטר מני טיים. שעון דאוסן, מוציא כדור החוצה. יאנגר, רוצה שלשה, יאנגר, מדייק! יאנגר זו שניות לסוף, שון דאוסן עם 20 נקודות, קאר מייקל 18 בצד, הנה הקלעים הבולטים לפניכם, אלישי קדיר, חלוקה יפה מאוד בצד של אילת, עמית שמחון, אותו אנחנו מכתירים למצטיין הערב עם 13 נקודות.